אז שלום לכל המאזינים שלנו, ובוקר טוב למי שהצטרף אלינו בפעם הראשונה, ולמי שמצטרף אלינו כבר לארבעת השיחות האלו שהתקיימו. אני קצת אסביר לכם רגע על מי זו שנייה לפני שאנחנו מתחילים ועל השיחות האלה. אז אתם כאן נמצאים תחת המטריה של האקדמיה לדמיון והשראה מי זו, שזו אקדמיה שמתפתחת כבר 3 שנים, אקדמיה אונליינית שיש לה שיחות, יש לה שיעורים, יש לה מפגשים, יש לה מפגשים אישיים עם מורים בתוך האקדמיה. כאן אנחנו נמצאים בשיחות השבועיות שלנו, שיש כל מיני כאלו, והשיחה הזאת שנקראת שיחות עם בת של ארכיאולוג, הן בעצם תת שיחות של השיחות שלי עם אבא שלי, שהוא ארכיאולוג, שנקראות שיחות עם אבא ארכיאולוג, והזמנתי את רבקה עמית למיני סדרת שיחות על אבא שלה, דוד עמית, זיכרונו לברכה, שהיה ארכיאולוג שלאט לאט למדתי להכיר אותו תוך כדי השיחות, ארכיאולוג מבריק ואיש נעים הליכות, ובן אדם שתרם למדע ולחברה כל כך הרבה, ולמדנו להכיר אותו בארבע מפגשים האלה. אז בואו נגיד שלום לרבקה. היי, בוקר טוב. והיום אנחנו בעצם נמצאים במפגש החמישי והאחרון במיני סדרה שלנו, שיחות עם בת של ארכיאולוג. ומההתחלה, כשרבקה דיברה איתי, היה משהו שהיא חזרה עליו שוב ושוב, והוא אצלי נקלט כבר מההתחלה, וזה היה הדרך שבה אבא שלה התמודד עם המחלה ועם הדרך אל המוות, וכל הזמן אמרתי לעצמי, אתה יודע מה, קח את האופציה להגדיל את המיני סדרה הזאת מ4 מפגשים ל5 מפגשים, כי יכול להיות שזה באמת משמעותי. וככל שעבר הזמן וככל שלמדתי להכיר את האיש הזה שנקרא דוד עמית, הבנתי שכנראה היא לא סתם מציינת את זה. אז היום אנחנו ניגע בנושא מאוד מאוד רגיש, אנחנו ניגע בו בעדינות, אנחנו ננסה לפענח את איך המהלך חיים המאוד מעניין של האיש הזה התבטא גם במחלה ובגישה למוות. בוא נגלה את זה. לפני שנתחיל, רבקה, אני רוצה דווקא אולי לא להתחיל כמקובל, ואולי תני לנו רגע, כאילו את השבוע האחרון שלך, כשידעת שזה בעצם השיחות שאנחנו הולכים, שזה השיחה שאנחנו הולכים לעשות, איזה דברים צצו שקשורים לזה? מאיזה מקומות זה הגיע בשבוע שלקראת השיחה הזאת? אמ, קודם כל, מאוד מאוד הופתעתי שהיה לנו על מה לדבר 4 שיחות, ומרגיש לי שאנחנו יכולים להמשיך לדבר עוד 10. כשהתחלנו את הסדרה היה נראה לי, אוקיי, הוא חי בלה-לה לנד, כאילו, בסדר, שיחה אחת, נסגור את העניינים, כאילו, כמה אפשר לדבר? אז קודם כל, באמת, זה, אה, וכאילו, איפה זה פגע? קודם כל אני מאוד מתרגשת להיום. זה משהו שאני מדברת עליו לא מעט, וזה משהו מאוד, חלק מהעניין הזה, ונצלול לזה קצת היום. כל החוויה המטורפת הזאת שעברנו איתו, זה מה שהשאיר לנו כאילו את מה שאנחנו עכשיו, ואיך אנחנו מתמודדים עם זה שהוא לא פה. אז קודם כל, כאילו, נגיד, אתמול פתאום אמרתי, וואו, הוא כבר עוד מעט 14 שנה לא פה, וזה לא, כאילו, לא נראה לי מוזר שהוא לא פה, ונראה לי מאוד מוזר שהוא לא פה. באמת, 4 מפגשים האלה, הדיבור עליו, גרמו לי עוד פעם לחיות אותו וכאלה, אבל זה לא משהו שונה, כאילו, זה משהו כזה שתמיד נוכח בחיים שלי. כאילו, הוא בעצם נשאר איתי כל הזמן. אבל בואי ננקד רגע, אני מצטער שאני יוצר אותך כזה, אבל ככה אין בעיה, אני... בטח. בואי כן, ננקד רגע את איפה הוא נמצא, איפה הוא נוכח בחיים שלך, איזה הנקודות שהוא עולה בהן. תני לנו איזה 2, 3, 4 נקודות כאלה שאת מרגישה שכאילו, פתאום הוא עולה לי.
ביום יום אמ, כאילו אני מדבר. אז אני אתן לך דוגמה שבוע שעבר, שעשיתי איזושהי פעילות מדהימה. כאילו, עם ילדים, קייטנה של ילדים, מדריך שלי שבנה איתם טאבון תימני, ועשינו את היום שיא, שבעצם הבאנו להם חיטים, שחלק מהחיטים הם גידלו, והם דשו אותם באבן ריחיים שהכנו, והיה שם גם בורד כזה שפעם מצאנו מבזלת, שגם שימש לתחינה. ושאלנו את עצמנו, וואו, מעניין מה זה, מאיזה שנה הוא זה, אמרתי לשותף שלי, למדריך שהיה שם, אמרתי לו, אם אבא שלי היה זה, תוך שנייה הייתי מקבלת תשובה על זה. אז התחכמתי ושלחתי, יש לי כבר חברים טלפונים שהם חברים של אבא שלי, יחיאל זלינגר, שהיה שותף וחבר קרוב, ישר שלחתי לו הודעה, תמונות, ישר נתן לי את הזיהוי. אבל כל מיני דברים כאלה, וגם להתעסק במוציא לחם מן הארץ, שדיברנו על זה, זה היה אחד הדברים שאבא שלי מאוד עסקתם, הוא כאילו, הוא שם, ו... והמדריך הזה אמר כזה לילדים, כל מה שאני יודע על הדבר הזה זה מרבקה, אז כאילו, באמת זה משהו שהוא בתוכי, כאילו, הוא נוכח מאוד, ובאמת כל הדבר הזה, לראות את הילדים טחנו 2 קילו קמח, שזה מלא, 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 כאילו, זו עבודה וואו. מאוד מאוד קשה. אז זה היה כזה, הנה, הוא גם פה, ובהרבה מאוד דברים בחיים, וזה גם שוב פעם, זה לא משהו שהוא, זה כאילו, זה פה, הוא פה. עכשיו, זה לא משהו שאני מתעסקת איתו כל כך, כאילו, מהמם, מהמם, מהמם. חוץ מבאמת, אתה יודע, הצער הזה, והשיחות האלה גם גרמו לי באמת לעוד צער לזה שהוא לא פה, שהוא לא יכול להקשיב לזה, שהוא לא יכול להיות פה, לא יודעת, כאילו, לא היה מקשיב לזה, אבל אולי כן. אבל, וגם, וואלה, המשכנו הלאה. כאילו, הוא לא פה, זאת כן, העובדה. כן. ותראה איזה אבל יופי, כמה הוא השאיר לנו, וכמה אנחנו עדיין בדיוק, זה פה. בדיוק כזה, האזור הזה, אבל הייתי רוצה רגע לשים איזה מונח כזה של העברה בין דורית, כי כשהמדריך הזה אומר לך, כל מה שאני יודע, רבקה לימדה אותי, וכאילו אני שומע אותך אומרת בתוך הראש שלך, כל מה שאני יודעת, אבא שלי לימד אותי, כאילו, זה לא אני יודעת את זה, זה בכלל הוא לימד אותי את זה. ובעצם כן, יש פה איזה מין העברה שקורית. זאת אומרת, גם המדריך הזה, סביר להניח, יעביר את הדבר הזה. יש פה איזה מין כן. דבר שקורה, שכאילו אבא שלך נטע אותו באופן כל כך עמוק, ומה שמעניין זה גם זה היום שאני... סליחה. כן, תגידי. לא, לא, אני תגידי, אני אומרת, ממש... זה גם מרגיש לי שזאת המורשת שלו. כי הוא עסק במחקר. תדייקי, אז אני אומרת, הוא תדייקי. עסק במחקר, נכון? והוא היה נכון, בשנים האחרונות שלו ארכיאולוג, אבל הוא עסק גם בחינוך, הוא היה מנהל בית ספר שדה, הוא לימד גם אחר כך בתקופת, הוא היה מרצה לא זוכרת איפה, הוא היה מרצה לארכיאולוגיה בכמה מקומות, ושוב פעם, התמונה הזאת שלו בחוקוק, ביום שהם גילו את הפסיפס, ובדיוק הגעתי עם ילדיי שהיו מאוד צעירים, כן, ההתרגשות שלו שהדור ההמשך חווה את הדבר הזה, ורואה כתובת כן, עתיקה, ויכול לקרוא אותה, זה היה דברים מאוד משמעותיים בשבילו. כן, כן, וזה כן, כאילו, זה כל הדברים האלה, והגדת לבנך, וזה הדוגמה האישית, וכל הדברים שבעצם ינקנו ממנו, זה, כן. זה, זה אז המורשת. מה שרציתי לקשר את זה, רציתי לקשר את זה לנושא שלנו היום. כי אני מרגיש מתוך הדברים שאמרת, כאילו אני שומע מתוך הדברים שאמרת בפעמים הקודמות, וכל פעם שהזכרת את זה, שהדרך שלו להתמודדות עם מוות הייתה בעצם עוד איזה נדבך בדיוק של הדבר הזה, שכאילו מה אני מוריש אחריי. שבעצם בתוך ההתמודדות שלו הוא הניח עוד חלק, חלק אז נוסף. אני לא יודעת אם אם הוא היה בפאתוס כזה, מה אני מוריש אחריי, כאילו, כי זה לא אבא שלי, הוא פשוט היה הוא. בלי כן, לדעת, אני לא יודעת אם מה עבר לו בראש, אבל אני לא חושבת שהיה לו בכלל את המחשבות, ממה שעולה לי עכשיו,
היה לו בכלל את המחשבות האלה של מה אני מביא, או מי אני, כן, אלא הוא היה כן, פשוט הוא. כן. כאילו, אני חושבת שגם בכל ההתמודדות שלו, והוא עשה את זה, תכף אני הוא עשה את זה בצורה כל כך צנועה, ש, שזה עבר הרבה יותר כאילו, לא נראה לי שהוא חשב על זה. כאילו, מה... הוא לא... אתה מבין מה אני אומרת? אני מבין, אני מבין מאוד, אני ממש מבין את הטיפוס. אני רק אומר שמה שאני מנסה להגיד זה שהיה שם נדבך נוסף. זה לא היה על ללמד אתכם את ארץ ישראל, זה לא היה ללמד אתכם את הארכיאולוגיה, זה לא היה הדברים האלה. דרך הפעולה הפשוטה שלו בהתמודדות עם המוות, הוא לימד נדבך חדש. ואני מעניין לגמרי. אותי, מה זה הדבר החדש שהוא הגיש לכם? אני לא אומר שהוא הגיש את זה בכוונת, הנה תראו, אני כן, מגיש כן. את זה, אלא מה זה? איך את פורטת לפנינו היום את הדבר הזה? אולי תספרי לנו רקע בתור התחלה. אז זהו, אז נתחיל מזה ששני ההורים שלי, ואני אגע היום גם אולי קצת באימא שלי, שהיא בכלל נושא בפני עצמו. ההורים שלי הם היו אנשים מאוד בריאים, מאוד לא היפוכונדרים, אני לא זוכרת אותם חולים יותר מדי, כן, אבל כאילו, ואנשים שהיו מאוד נמרצים, נוסעים או מבקרים, מטיילים, כאילו מאוד זה. בשנת 2000 הם עברו לירושלים, הם עזבו את הקיבוץ ועברו לירושלים, ובאמת את ה-20 שנה האחרונות שלהם הם עשו בירושלים, מאוד מאוד נהנו, נפתח להם הרבה מאוד חברים, וכל עולמם האינטלקטואלי, חברתי, תרבותי מאוד מאוד צמח. וב-2011, במרץ 2011, הם נסעו להודו לכבוד יום הולדת 60 של אימא שלי. הם נסעו להודו לחודש או משהו כזה. זה היה איזושהי הגשמת חלום של אימא שלי. אימא שלי התמודדה כבר עם מחלה שנקראת ALS. היא כבר הייתה, אני לא זוכרת אם היא הייתה כבר עם קביים, אבל היא הייתה כבר עם איזשהו סד. והם נסעו לטיול הודו, מאוד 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 נהנו. והיו חודש, 3 שבועות, חודש חזרו. אמא שלי ממש אמרה שהיא הרגישה שהיא הגיעה הביתה בהודו. ואז הם חזרו, וזה היה סמוך לליל הסדר, ובערב ליל הסדר, ככה אחותי הקטנה הגיעה לעזור קצת לפני שאנחנו באים עם הילדים. אני, היה לי אז ילדים קטנים, לאחי היה קצת ילדים, היה כבר שתי בנות, והגענו לליל הסדר, ואחותי הגיעה הקטנה, והיא פתאום ראתה שאבא שלי ממש צהוב. אז היא נורא נלחצה ואמרה לו, אבא, באים פה ילדים קטנים, כאילו, לך רגע תבדוק מה זה. וחשבנו שהוא חטף איזה צהבת בהודו, והוא הלך לא יודעת, מיון, טרם, משהו כזה, הם שללו ישר צהבת, אבל אמרו, יש פה איזה עניין, וקבעו לו בדיקות אחרי פסח. ובאמת עברנו את ליל הסדר וזה, וגילו שיש לו גידול בלבלב. מרגע זה, הוא, סליחה, זה כל כך בסדר, אנחנו ממש לא מפחדים מרגשות. אני יודעת, אנחנו אני יודעת. פה אצלנו אנחנו בעד. גם כעס לפעמים אנחנו בעד. אז הוא פשוט השתנו חייו וחיינו, גם לסבל גדול, אבל בעיקר כאילו, הוא שינה פרופורציות. הוא אמר לי לאחר כמה זמן, הוא אמר לי, אני נותן את ההחלטות לרופאים, אני רוצה להיות עסוק בלחיות, הם יגידו לי מה לעשות, אני מקשיב להם ועושה. ו, ואני זוכרת שהוא אמר לי, אני קלטתי שזמני לא זאת אומרת שאני נכנס לבית חולים, אין זמן, אני כאילו מרפא. ו, ובאמת הוא ישר נכנס לניתוח, גם פה היה איזשהו עניין, הוא רצה ללכת בבית חולים אחד, אחותי הקטנה ישר קלטה שבבית חולים אחר יש מנתחים שיותר מכירים את הניתוח הזה, זה ניתוח שהם נכנסים ומנקים, ואולי זה כבר בכלי דם, אז בקיצור,
באותו יום הוא הלך לבית חולים אחר, הכרנו שם פרופסור מדהים, מנדי בן חיים, שהפך להיות גם חבר ורע, וזה גם עוד דבר, כאילו, הרופאים, המנתח, הכירורג, דוקטור, פרופסור בטח כבר מנדי בן החיים, ואחר כך האנקולוג שלו, דוקטור סגל, הפכו להיות ממש חברים בנפש שלו. ובאמת הוא עשה ניתוח גדול, שהצליח בתור התחלה. היה לו החלמה לא קלה של כמה חודשים, במהלך החודשים האלה שתי האחיות שלי התחתנו. הוא זכה לרקוד בשתי החתונות שלהם. כאילו, יש שני אחים שלי ואני היינו נשואים כבר, ושתי האחיות התחתנו באותו זמן, והוא פשוט החליט שעכשיו הוא מגשים חלומות. הוא הבין שהוא על זמן שאול. כולנו הבנו שהוא על זמן שאול. מי שאני מכירה כזה, שאמרתי לו שיש לאבא שלי גידול בלבלב, אז הוא אמר לי זה שבועיים, כי זה גידול זה, קיבלנו שנתיים. ופשוט שנתיים, זה שנתיים, המון זה זמן. המון. הוא נפטר בערב פסח שנתיים אחרי. אני, אני ממש לא הבנתי את זה, אני כן, חשבתי כן, שמדובר בזמן הרבה יותר קצר. שנתיים, שנתיים, בשנתיים קורים המון דברים. המון דברים. אז, והוא פשוט, תראה, שמו, לפני, כאילו, הוא היה אמור, באפריל היה כל הניתוחים והפרוצדורות, והוא היה אמור, אני חושבת שבמאי או ביוני, להצטרף לעונה הראשונה בחוקוק. הרי בחוקוק אמרתי לך, יש שם בית כנסת נכון, שפרופסור ג'ודי מגנס רצתה לחפור, והיא חברה לאבא שלי, והם מצאו את הבית כנסת, והוא היה אמור להיות מטעם רשות העתיקות. ואז הוא חלה ובעצם הוא מצא מישהו אחר החליף אותו, אבל בעצם כל החפירה הזאת קרתה כשהוא, זה שתי העונות הראשונות הוא הספיק להיות בהם, ולהשתתף בהם ולהיות עד לגילויים האלה. הוא היה פחות, הוא לא היה חודש שלם, הוא היה פה שבוע, פה 3 ימים, אבל באמת, כאילו כשהוא היה צריך לנוח, הוא היה נח, שהוא היה צריך טיפולים וזה, היה תקופות גם מאוד מאוד לא נעימות, הוא נכנס אחר כך לטיפול כימותרפי, אבל הוא פשוט החליט שזה הזמן להגשים חלומות. עכשיו, ברמה האישית שלי, פשוט השתנו הפרופורציות שלו, וההנאות הקטנות של החיים. פתאום הוא הפך להיות איש הרבה יותר רך והרבה יותר נינוח. אם לפני כן היה כל מיני קטעים, גם אמרתי לך, הוא היה מאוד עסוק כל הזמן, ומגשים את עצמו, ועושה, ויושב ואחר כך. אז קודם כל נכדים תמיד מרככים את הסבא, אז כאילו תמיד שהוא היה עם הנכדים הוא היה ככה יותר נינוח ומרחוק, אבל אחרי שגילו לו את המחלה זה היה אפילו עוד יותר, כאילו פתאום מבין מה הדברים החשובים, וזה היה פשוט נורא נעים להרגיש את זה, שפתאום יש לו יותר הכרת תודה ונינוחות וקבלה ל, לדבר הזה. אני רוצה אז רגע לבדוק איתך, האם בתקופה של השנתיים האלה, היו לכם שיחות עומק? שיחות שהן מעבר אז, ל"היי אבא, מה שלומך, מה העניינים, מה קורה, איפה אתם, מה אתם עושים? אז תראה, במהלך השנתיים האלה קצת יותר התחברנו. לא, אני גם באופי, אני פחות נכנסת כאילו, להתעסק בעניינים הרפואיים, כאילו, זה אחותי הקטנה עשתה, והיו אימא שלי, אז כן, כאילו, אני לא זוכרת שיחות עומק, אני זוכרת כמה דברים. אני זוכרת, קודם כל, שבאמת הוא מאוד מאוד שמח בנו ואהב, וגם לי היה באמת זכות גדולה שהילדים שלי היו יחסית גדולים, זאת אומרת, במהלך המחלה נולדו לו גם עוד 3 נכדים, שחלקם זכו להכיר אותו חודש, וכאילו חודש לפני שהוא נפטר, חודש, חודשיים, נולדו עוד 2 ועוד, אבל מבחינת הנכדים, הנכדים שלי
זכו בהכי הרבה זמן איתו, כי הם גם היו גדולים וגם זה. אז באמת, כשהייתי באה, הייתי באה עם הילדים, הם היו סבא וסבתא מדהימים, הוא היה סבא מדהים. עכשיו, היה איזה קטע, אני כבר מדברת על השלבים היותר מאוחרים, זאת אומרת, באיזשהו שלב, הוא בעצם שנה וחצי היה בטיפולים און ואוף, וככה באמת נלחם עד כמה שהוא יכל, נהיה חבר, הוא היה בא לקבל לאשפוז יום כזה, קוראים לזה, לא זוכרת, לקבל את הכימותרפיה, כבר חיכו לו וידעו, גם נורא היה נוח, איזה כיף, יש שם מישהי רפלקסולוגית שעושה לי נעים, והוא כאילו נורא התמסר לדבר הזה. ולכן הוא גם נהיה חבר שם של כולם, כי הוא בא לזה ממקום מאוד, כאילו, בלי רחמים עצמיים, בלי כעס, בלי ייאוש, כאילו, אז זה מה שצריך לעשות, אז זה מה שאני עושה כדי לחיות. במקביל, אני תכף אחזור לשאלה שלך, כי כאילו, יש בי קצת את הסריטה ההיסטוריונית שאוהבת לעשות את זה כרונולוגי כמה שאפשר. אז היה לו גם קטע של הגשמת חלומות בתקופה הזאת, שאחד מהם, הוא היה לו חלום להיות בחומת אדריאנוס באנגליה. זה חומה שאדריאנוס בנה בזמן שהרומאים כבשו את זה. אני מכירה את כיבוש בריטניה רק מאסטריקס, אם אתה מכיר את הספרים של אסטריקס כובש כן, את בריטניה. כן. אז, והוא פשוט נסע, הוא ואימא שלו ועם אחותי ובעלה, הם נסעו לאנגליה, לחומת אדריאנוס לכמה ימים. ופשוט זה היה מקסים, כי כאילו עם כל המחלה ושם הוא כבר חולה וזה, זה מה שמעניין אותו, הוא עושה עכשיו, הוא ניסה לסגור דברים ובאיזשהו שלב, משהו כמו, נגיד, כמה חודשים לפני מותו, עוד טיפול לא הצליח, והציעו לו טיפול באיזו תרופה חדשנית, ניסויית, שעולה מלא מלא כסף, הצלחנו לגייס את הכסף, הוא הלך על זה, וזה היה נורא. הוא מאוד מאוד סבל, ואחרי שעשו סיטי וראו שזה לא עזר, אז הוא אמר, כאילו הם היו באיזה שבת עם האחים שלי, והוא אמר להם שהוא לא רוצה יותר כלום תרופתי ורפואי, הוא הבין שזה כבר לא יעזור, זה רק סבל, והוא מבקש להפסיק הכל ולתת לגוף לעשות את שלו, לטבע לעשות את שלו. ובאמת זה היה לאט לאט הידרדרות. פעם אחרונה שהוא קם מהמיטה ממש זה ולא נגענו בסואץ, אבל בסואץ היה שם קרב קשה, שאבא שלי קיבל שם צל"ש, ובעצם חלק מהדבר הזה היה גם בסגירת מעגלים, כאילו ביודעין או לא ביודעין. הוא סגר מעגלים בצורה כל כך יצירתית ואינטליגנטית. אז יואל שרון, שהוא היה מסיירת חרוב, שסיירת חרוב נשלחו להוציא את הכוח צנחנים ונתקלו שם, הפגיזו אותם והיה שם אירוע נוראי, אז יואל שרון עשה סרט על האירוע הזה, וחלק מהסרט הוא בא לראיין את אבא שלי. ואני הייתי נוכחת ברעיון הזה, זה היה ממש חודש לפני מותו, ובערך פעם אחרונה שאבא שלי יצא מהמיטה, וישב איתו שעתיים, ודיבר איתו על הקרב, ודיבר איתו על החיים, וממש זה היה כמו איזה, היה שם כמה קטעים שהיו ממש כמו צוואה. באיזה אופן זה היה כמו צבא? כשאת אומרת את זה, לך זה מובן, כשאת אומרת כמו צבא, אבל זו אמירה מאוד מאוד חזקה. הוא דיבר על אמונה, הוא דיבר על מה חשוב לו. אני לא... תנסי רגע לתת משהו, התחושה שלך, זה לא משנה, את לא צריכה לדייק. פשוט כשאנחנו שומעים את זה, תראה, אנחנו שומעים קודם כן, טייטל. אז הוא ישב שעתיים, הרבה הם דיברו על המלחמה, אני לא אשכח יואל פרס בפניו מפה, ובמשך דקות ארוכות אבא שלי התבונן במפה הזאת,
ואז הרים את עיני התכלת שלו ואמר, אם רק הייתה לי את המפה הזאת בסואץ. אה, ואני לא זוכרת בדיוק מה הוא אמר, אבל היה שם כמה קטעים שהוא דיבר על המשפחה, ודיבר על מה חשוב לו בחיים, להיות אדם, למצוא חן ושכל טוב בין האלוהים והאדם. וזה חושבת בעצם שזה היה איזה... זה השינויים שקרו במחלה, לדעת להגיד שכאילו הדברים החשובים באמת זה המשפחה? לא, לא. להגיד, להגיד. יכול להיות. הוא לא, כאילו, למצוא חן ושכל טוב לא בין אלוהים להיות, ואדם זה הזה. לא להיות, אבל לא להיות. להגיד כן, כן, להביע זה בדיוק אהבה, מה שאני להגיד מדבר עליו. זה, זה בדיוק מה שאני מדבר עליו, זה בדיוק ההבדל הדק, שאצלך כאילו, את יודעת, את נורא מהר קופצת עליו, אבל זה הבדל שהוא בעצם סוג של שער. זה הבדל נורא נורא קטן, כן? זה כאילו, להיות זה, זה מה שהיה החוט המקשר בכל חייו. אבל כן, להיות מסוגל להגיד, וזה לא במובן של זה לא ענב, זה אולי במובן של להיות עם הכרה. כן. זה לא רק פועל יוצא של הדברים שלי, לי בתור אדם יש הכרה בזה, ואני מסוגל להגיד את זה החוצה. זה, אני חושב שפה נמצאת איזושהי תמצית שהיא כאילו, היא הדבר שאנחנו מחפשים עליו, שאנחנו מדברים עליו, מה המתנה החדשה שנוצרה שם סביב תהליך המוות. היכולת לא רק להחזיק בתוכי את להיות אלא גם אדם נפלא להוציא. כזה, להוציא את זה, כן. להגיד את זה, להכיר בזה. כן, אותי קצת מעניין, בתוך כל הדבר הזה, איפה, כי את יודעת, אני לא מדבר עם אח שלך, ואני לא מדבר עם אחותך, כן. ואני לא יושב מול החברים שלו מהמלחמה, אני יושב מולך בסופו של דבר, ואני עדיין לא שומע ממך את המקום האישי, שכאילו בו את יושבת מולו, והוא אומר לך אז את זה, או את שואלת כן. את זה. אז יש לי שני דברים להגיד. אחד, זה 3 שבועות לפני, כאילו כשכבר באמת זה הידרדר והוא לא קם מהמיטה, הבנו שצריך, קודם כל בחירה להתאשפז בבית, לעשות אשפוז בית, לסיים את החיים בבית. לשמחתי הרבה היום זה יותר ויותר נפוץ, אז זה היה גם, אבל זה היה בחירה לא שגרתית, וככה נרתמנו לזה כולנו, ואז אני גרה רחוק ממנו, אני גרה ליד ירושלים. יש קטע ממש מדהים שכשעברתי לכליל, אז אבא שלי, כשהודענו להם שאנחנו עוברים לכליל, אז אבא שלי התקשר אליי במוצאי שבת שהוא היה בדרך משדה אליהו לירושלים, שזה מרחק של 2 נסיעה, ואמר לי, למה אתם עוברים לכליל? זה נורא רחוק, אנחנו לא הולכים ונהיים יותר צעירים. עכשיו זה היה באמת בתקופה שהם היו בשיא כוחם וזה, וממש כאילו התבאסו עלינו שאנחנו עוברים לצפון, וככה זה גם ביאסתי התגובה שלו, בטח כשהוא נוסע ממקום למקום, ואני יודעת כמה הם אנשים שנוסעים, אבל אמרתי, נשמתי שם, בסדר, הם יכולים לא להסכים, לא הסכימו עם כל מיני דברים שעשיתי בחיים שלי, ובדיעבד הם ראו שזה היה בסדר. ואז, לא משנה, אחר כך הוא ממש עף על כליל, כאילו, הוא היה בא לפה והיה מבסוט על איך שאנחנו חיים ואיך שאנחנו מגדלים את הילדים, והוא ראה את כליל, אני חיה 20 שנה בכליל ולא ראיתי את כל מה שהוא ראה ב10 שנים שהוא פשוט היה מטייל ופה, טירוף, ומאוד מאוד אהב את זה. אבל אז לא יכולתי שלא לחשוב על הדבר הזה שבעצם אנחנו מאוד רחוקים, וזה היה מעמסה להשאיר פה 4 ילדים קטנים, ולעלות על האוטו, על הרכבת, ולעלות לירושלים. וביום שהחליטו שהוא לוקח מורפיום, לא ידענו מה זה, חשבנו שעכשיו הוא לוקח מורפיום, וזהו, הוא נכנס לתרדמת עד שהגוף מסיים, כאילו, עד שבעצם הוא מת. וזה היה בטלפון, אני לא אשכח, זה היה פה ליד הלימון, והוא התקשר להגיד לי שהוא מתחיל לקחת מורפיום, והוא לא יודע אם עד שאני אגיע הוא יהיה בהכרה, ואז אתה אומר לעצמך, וזה קרה לי גם עם אמא שלי דרך אגב,
כאילו, מה אני אומרת לו? אולי זו השיחה האחרונה שלנו בחיים. כי אולי זו פעם אחרונה, וזה בטלפון. ופתאום הבנתי שכאילו, או אתה יודע, יש לך זמן ליד מיטת חוליו של ההורים שלך, אתה אומר, יאללה, בוא נגיש חשבון, בוא נ... עשית לי ככה, לא עשית לי ככה, למה אמרת לי ככה, מה אתה חושב עליי, מה אתה לא חושב, ופתאום איתו הרגשתי שאין לזה מקום. כל הדברים שאני סוחבת עליו, כן, לא, אתה יודע, כל אחד מאיתנו סוחב משהו עם ההורים שלו, כן ראית אותי, לא ראית אותי, כן שכחת אותי, לא שכחת, פתאום בטלפון, כל מה שהיה, לא היה לי מילים אפילו, וכל מה שהיה לי להגיד לו זה אני אוהבת אותך, ותודה על מה שהיית בחיים שלי. וזה לא כאילו זה לא, פתאום כל הכעסים האלה היו לא רלוונטיים, ולא שהם היו מודחקים או נעלמו, אבל כאילו פתאום ראיתי את התמונה השלמה. כי מערכת תשרטטי יחסים לנו את אבא התמונה השלמה. תשרטטי לנו אותה רגע, תציירי לנו אותה מול העיניים. את עושה את זה התמונה מדהים, זה כל כך מרגש. באמת, זה כל כך נוגע ללב. התמונה השלמה שאני חושבת שגם עכשיו אני אפילו היא יותר שלמה, כי עם השנים אחרי שהוא נפטר, והאדוות שהבן אדם הזה השאיר, זה, זה לא, אנחנו עוד מעט 14 שנה מאז שהוא נפטר, ואתה עד לכמה אנשים שאמרו, דוד, כאילו האדוות האלה הן לא מפסיקות להגיע, וכתוצאה מזה גם השיחות האלה וגם כמה מפגשים שיש לי עם חברים שלו, אני מבינה יותר ויותר מי הוא היה בחיים שלי ומי אני הייתי בחיים שלו, כי התחושה שלי הייתה שנלקחתי כמובן מאליו, או כי הייתי כאילו עוד אחת מחמישה וכולי, אז כאילו אני מבינה שלא, ואני מבינה שהוא מאוד אהב אותי ומאוד העריך אותי, ומאוד אהב את הילדים שלי, והיה לנו חיבור מאוד מאוד עמוק, אפילו שבגיל שהוא נפטר לא ידעתי להרגיש את זה או לכוון את זה, או למלל את זה, אולי זה לא או נכון למלל להגיד את זה. שלא הרגשת את זה. כן, אולי לא הייתה לזה הכרה, אבל דווקא מה שאמרת לי עם השיחת טלפון לפני שנייה, דווקא שמה מה שהכי חזק עבר אליי זה שכן הרגשת את זה. לגמרי. כאילו, להרגיש הרגשת. לא היה לזה מילים. המילים היחידות שיכולות למצוא זה אני אוהבת אותך. אני אוהבת נכון. אותך ותודה על כל מה שהיית בשבילי. ואני חושב בין המילים שם ככה, בשקט הזה, כאילו, יש גם אמירה על שקט. יש גם כן. אמירה על מרחב שהוא בלי מילים. לא שאני בן אדם כזה, אני בן אדם של מילים, אבל אני גם יכול לשבת בתוך מרחבים בלי מילים. אז זה אחד הדברים שאתה אומר את זה עכשיו, ושוב פעם, אתה גאון, כי אתה נותן לי באמת להבין כל מיני דברים נורא חשובים. אחד הדברים שהבנתי בתקופה של אבא שלי, ואחר כך בתקופה המאוד מאוד ארוכה שטיפלנו באימא, זה שמה שאני מביאה לבית זה האנרגיה שלי. כל אחד מביא את האנרגיה שלי, אבל כאילו, אני כמו שאני. עכשיו, אני בן אדם די פטפטן, ואני אוהבת לדבר, ואני מדברת הרבה מילים, אבל האני הזה, שאני באה, ומה שקורה בבית כשאני באה, והרוגע שאני מביאה, באמת לא צריך לזה מילים. ואני חושבת שבאמת עם אבא שלי, עכשיו שאנחנו מדברים על זה, אני מבינה את הדבר הזה, כי היה בינינו כנראה איזשהו חיבור שלא הצריך הרבה מילים, או הרבה כאלה. עוד אירוע שהיה, רגע, סליחה, רגע, בואי נדייק את זה. אוקיי. היה ביניכם חיבור שלפרקים היו בו המון מילים והמון הסברים והמון תיאורים של דברים, והיו רגעים שקשורים אולי יותר בעולם הרגש,
אולי ביותר האזורים האלו, שבהם היה גם מרחב וזמן של שקט, שבתוכו גם דברים יכלו לקרות, שהם אחרים ושונים מהחיבור שיש לכם באזור המילולי, האזור, כן, שמתייחס להיסטוריה ולתיאורים כאלה. והסמל שהבאת את זה, זה באמת השיחה האחרונה הזאת, כאילו המקום הזה של רגע של להחזיק את כל הדבר בשקט, כשהרגש מונח שם בתוך חלל שקט. אז זה לא שלא היה ביניכם, זה לא, כן? היה כן, לכם, כן, אני מבינה. היה לכם קשת רחבה של יחסים שם. מאוד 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 מרגש ברור, לשמוע את זה. תני לנו את האירוע הנוסף. זהו, ואז בעצם אני מיהרתי להגיע לירושלים, ולשמחתי הרבה היה לנו עוד משהו כמו 3 שבועות, כן. שמתוכם שבועיים אבא שלי היה באורות, הגוף שלו היה גמור, הוא לא אכל, היינו כזה מדי פעם נותנים לו זה, אבל הוא פשוט שכב במיטה והעיף אותנו. והוא ביקש, הוא היה אומר לאמא שלי מי הוא מבקש שיבוא לבקר אותו. מדי פעם באים יחיאל וגיא שטיבל ושלומית, חברתי שלומית, שחבר קולגות שלו, וממשיכים לעבוד. הם החליטו איזה חודש לפני מותו להוציא קובץ מאמרים ביחד איתו. קלטנו שגם העבודה זה נותן לו, זה משכיח ממנו את המחלה. ממש ישבו ועבדו איתו, והוא אמר גם העביר לי יחיאל מה לעשות עם כל העיזבון שלו המקצועי והכל. ובמקביל גם כל מיני חברים. אני הייתי ביום שהגיעו 2 חברי ילדות שלו מבארות יצחק, ילדים שהוא גדל איתם מגיל 0. פשוט אי אפשר להסביר את תעצומות הנפש ואת השכינה שהייתה שם. כאילו היה שם פשוט... איזה יופי של מילה בחרת. זה ממש ממש מעביר את זה. להגיד את המילה שכינה, זה ממש מעביר תחושה של מה שקרה שם. כשאמרת את זה, ממש יכולתי להרגיש את זה. Mm. לדמיין את החדר רגע, גם אם לא ויזואלית, לדמיין אותו רגשית. מה קורה בחדר הזה? מה הבן אדם מצליח להביא? והכל בבדיחות הדעת ובנעימות ובשירה ובצחוק ובעומק. היה לו מה איזה זה אומר חבר ילדות. שירה? זה אומר שנגיד בערב הזה שבאו החברי ילדות, אז ישבנו והם שרו סביבו. מה הם כל מיני שרו? שירים של... שירי ארץ שירי ישראל, דת כאלה? לא, או לא, שירי... שירי ארץ ישראל, שירי ארץ ישראל בעיקר. הם חבורה כזאת, אתה יודע, של בני קיבוצים, כן, הרעות, אבל בואי לא כן, הרעות, ומה עוד? בואי ניתן רגע איזה שניים אה, כאלה שאת מרגישה שהם שירים וואי, אני שהם לא נוגעים זוכרת. שמה. זה תראה, בסדר גם שאת... היה שיר אחד שגיסי הוא מוזיקאי, כן. והוא ואחותי שרו, אני חושבת שהוא הלחין איזה שיר שאבא שלי מאוד אהב, אז כל פעם שהם היו באים הם היו שרים את זה, דווקא שיר כן, שיר יהודי, דת, לא שיר דת, תגידי אגדלך. לנו את המילים. תגידי לנו את המילים. אגדלך, אלוהי כל הנשמה, לאט, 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 אגדלך. שנשמע רגע, אני אותם, לא בואי נהיה זוכרת, אבל איתם. אני פשוט לא אז תהיי זוכרת. לאט, אז תלכי על זה לאט. תתני לנו אגדלך להיות איתך. אלוהי כל השנה, טה נה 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 טה נה נה נה, אני לא זוכרת את המילים, אבל שיר מקסים. אז באמת זה שיר, וגם אחר כך שרנו לו את זה כמובן בהלוויה. יונתן שר, יונתן ניצן. ואיך קוראים לו? חנן יובל, היה דיסקים עם חנן יובל ושירי 4 אחרי הצהריים, זה היה שירים שהוא אהב, שירי ארץ ישראל. נגיד השיר שאם אתה שואל כן. אותי מה השיר שאני זוכרת מאבא שלי, זה כמה שירים, זה הו הסלע, זה שיר שהוא היה שר לנו מלא, וכל השירים, שירי הקרבות.
אבל באמת היה שם עוד רגע, היה שבוע לפני מותו היה תפילה של יום שישי, שבחדר הקטן הצטופפו 30 איש סביב המיטה שלו. חיים גורי כיבד אותנו אבא שלי היה מיודד עם חיים גורי, אז הוא ביקש שנזמין אותו, והוא ישב שם ואפילו דיבר על אבא שלי, ואז אבא שלי אמר, איזה כיף שאני שומע הספדים בחייך. היו שם חברים, היה שם משפחה, כך כל הנכדים יושבים סביבו, המשפחה, וזה מי שהיה בתפילה הזאת, לא, קיצור, לא ישכח את זה כל החיים שלו. זה באמת אירוע מטורף. ועשינו תורנות, אני ממשיכה הלאה, כאילו, עשינו תורנות סביבו, כי היה צריך ככה כל שעתיים להפוך אותו, הוא כבר באמת, הוא לא זה. ולילה אחד אני ואיתמר בעלי, היה התורנות שלנו, אני אפילו לא זוכרת איפה השארנו את הילדים, ככה באמת, כל שעתיים זה מסע מאוד קשה, לקום כל שעתיים זה משבש לכולם את הזה, אבל איתמר טיפל בו במסירות יוצאת דופן. ואבא שלי, כאילו שהרבה שנים היה לו גם כל מיני, להורים שלי, כל מיני חיכוכים עם איתמר, ויכוחים, לא יודעת, חילוקי דעות, ופתאום הוא גילה את הדבר, את הטהור הזה שיש בכל בן אדם, ובמקרה הזה באיתמר. ובארבע בבוקר, אנחנו ישנו בחדר סמוך, בארבע בבוקר שמענו, אולי זה לא היה ארבע, אולי זה היה כבר זריחה לדעתי, שמענו דיבורים וצחוקים מהחדר שלהם, וככה באנו, אז הוא ואימא שלי שבו להם וצחקו ודיברו. והיה להם כזה מין חדר עם חלון, אז האור הראשון הגיע מהחלון, וציוצי הציפורים, כי היה להם מאוד חשוב בירושלים, מצאו בית שיש בו חצר עם הרבה מאוד ציפורים, ודירת קרקע עם ירוק וציפורים. ובבוקר הזה, אבא שלי אמר לי כמה. הוא אמר לנו כמה הוא אוהב אותנו, וכמה הוא אוהב בואי את תגידי את זה, בואי תגידי את זה רגע כמו שהתכוונת. הוא אמר לי כמה הוא אוהב אותי. והוא כאילו באמת אמר כמה הוא מעריך אותנו, ואת הדרך שלנו, ואת האמת שלנו, ואת הביחד שלנו, ואת איך שאנחנו מגלים את הילדים. וכאילו לי זה היה נורא חשוב לשמוע את זה. כי ידעתי את זה והרגשתי את זה, אבל באמת זה היה מזוקק, אני לא זוכרת את המילים, כי זה היה לפני כבר הרבה שנים, אבל זה היה מאוד מזוקק וטהור ונוגע. וזה גם הימים האלה שהוא באמת, כל מילה שלו הייתה פונק, כאילו. וזה היה שוב פעם בתוך אווירה לא כבדה ולא עצובה ולא מיואשת, זה הכל היה מתוך שמחה וקבלה, והוא מאוד סבל פיזית, מאוד. אבל הוא באמת ידע לשים את זה בצד, כאילו, גם בקטע הזה היה שם הרבה קטעים מאוד מאוד קשים ומאוד מדאיגים, אבל גם אתה יודע, אבל הוא פשוט היה כאילו בעולם כבר, במקום מאוד גבוה, והוא הצליח להעביר לנו את, ה, את הדבר הזה. את יודעת, את אומרת, ואני רוצה כזה לאסוף את זה, את אומרת, הוא שם את זה בצד, כאילו כאילו את המקומות היותר כבדים, הכאב, אבל אני מרגיש כאילו זה לא מדויק עד הסוף, כי זה לא שהוא שם את זה בצד, הייתה איזושהי בחירה
שהבחירה יותר חזקה. זאת אומרת, עצם, כן. הוא לא עשה, אני לא שומע בן אדם שעשה את זה, אני לא, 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 שומע בן אדם שעשה את זה. נכון, לגמרי. והוא היה על מורפיום אז, והוא היה שם, באמת, הגוף שלו היה גמור לגמרי, טיפול אינטנסיבי בו, הוא לא זז, היה צריך להפוך אותו, כל כן. הדברים אבל אני אבל לא הוא חושב שזה התחיל אז. אני חושב לא, שזה התחיל לפני, אני חושב שהבחירה בזה, זה עניין של בחירה. יש שם איזושהי בחירה. כמו שאמרת שהוא הפך להיות יותר רך, וכמו שכאילו, אמרת שהתהליך הזה הוא לא התחיל בסוף. כאילו בעצם לא, לא, הוא שנתיים מההתחלה, זה לא מעט זמן. מההתחלה, יש אבל שם בסוף, תובנות. כן, בסוף זה היה פשוט כל כך חזק וכל כך כן. מדהים, שבאמת האנשים היו יוצאים, אני הייתי שם לא מעט, ואנשים היו יוצאים מהחדר שלו 0.5 מטר גובה באוויר. אבל אני רוצה רגע להציע משהו. אולי בעצם הימים האחרונים האלה, הם היו בעצם כמו תוצר של עבודה קשה של שנתיים, שבה הוא חד בעצם משמעית. סולל למקום הזה את הדרך. זאת אומרת, היה צריך להכין בשביל זה שזה יהיה זה, ככה. נכון, זה, וזה גם האופי של דוד עמית של כל החיים. כי גם בסואץ, שהם נתקלו שם באיזה הקור רוח שלו, וההבנה של כל הדבר הזה והמשימה שהוא צריך לעשות, גרמה לו להציל שם אנשים, ועד היום יש אנשים שהולכים בארץ הזאת, שאבא שלי הוציא אותם ממצרים. וואו, תראי איזה משפט לסיים איתו. תראי כמה חזק המילה הזאת היא בתוך המורשת שלנו, להוציא ממצרים, מהמצרים. תראי את מה את אומרת על השבועות האחרונים שלו, על התהליך שהוא עשה, כאילו, אולי אפשר להגיד, הנה בן אדם שידע לצאת ממיצרים. לגמרי, ואתה מאוד צודק שהשבועיים האחרונים זה היה פיק, אבל זה היה דרך לכל הדרך. ומדהים שאתה אומר את המצרים, כי מן המצר קראתי יה ענני במרחביה, זה משפט שליווה אותו כל הזמן, וכשהוא היה מאושפז באיכילוב בניתוח הראשון, אז הילדים שלי ציירו לו ציורים, ואחד הילדים שלי צייר לו ציור, שאיכשהו בצבעוניות, בטושים הכי פשוטים, איכשהו בצבעוניות זה היה נראה כאילו זריחה עולה מההר, זה היה הר עם דשא וזה, וזה היה לו מול הפנים, והוא פשוט, הוא אמר לי את זה שהוא צלל לציור הזה, וזה בדיוק היה מן המצרים, קראתי יה ענני במרחביה. והוא באמת, ושוב פעם, שוב החיבור הזה של אדם דתי, אדם זה, אדם אמוני, זה שיודע לקחת את כל העולמות שלו, אני אגיד את זה לנצל, אבל זה לא לנצל, אלא להשתמש בהם כדי להתמודד עם המצב. כן. וזה יכול להיות שזה העניין, כאילו. ויותר מזה, הגדולה של הדבר הזה, זה עם מה הוא השאיר אותנו. כי מהמם, מהמם. עד היום, אני לא אבלה עליו, אני מתגעגעת, אני לא כן, עצובה, אני לא קרועה, אתה יודע, יש אנשים כן, שמאבדים הורים ובאמת יורדים לתהומות מאוד מאוד עמוקים של אבל ושכול. אני לא נכון. מצליחה, אני לא מצליחה. אבל אני אגיד לך משהו, אנשים שהולכים תוך כדי תהליך, זה מאוד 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 שונה. נכון, ואת נכון. מתארת פה תהליך שאנחנו אומרים, הנה בן אדם שידע לצאת מהמצרים. הוא השאיר את זה אחריו, זה לא מין בום, באם, ואת נשארת עם כל הדבר. הוא העביר לך את זה, הוא ממש, נתן ממש. לך. תני לנו מילה כזאת, איזה כמה מילים שכזה יאספו אותנו למשהו בצורת איחול, משהו, מקום כזה שכאילו, שנותן לאנשים כזה את הטוב הזה שאת קיבלת, שנאחל להם. אני מצטרף איתך, מה שאת תגידי, אני מצטרף איתך. אבל בואי ננסה לאחל לאנשים משהו מהדבר הנפלא הזה.
תראה, יש את המשפט, אולי זה כבר בנאלי וזה, זה גם משפט בצבא, הוא השאיר לנו איזושהי צבא לא רוחנית, לא גשמית, אה, שאחד הדברים שהוא כתב שם לנו ולנכדים זה למצוא חן ושכל טוב בין האלוהים והאדם. אה, וזה מבחינתי משפט של אבא שלי, וזה מבחינתי, וכמו שאח שלי פעם אמר, שהוא היה מאמין גדול במצוות בין אדם לחברו. ואני חושבת שהדבר הזה להיות, אמ, מה ש... המורשת שלו זה באמת היושרה הזאת, ולקבל אנשים אחרים. כן, הוא היה ביקורתי, הוא היה שיפוטי, הוא היה יכול, אנשים היו מקוממים אותו, אבל משהו בדבר הזה, ובאמת כן, להסתכל על המציאות בעיניים ולא לפחד, ולראות כן. את התמונה השלמה. זה אני חושבת, כן, זה הפרופורציות האלה, זה הדברים כן. למרות שאני הייתי ממש שמח להישאר עם המשפט שאמרת בצוואה הרוחנית. כאילו, יש משהו במשפט הזה שממש אני מרגיש אותו ב, בתוך הגוף שלי, אני מרגיש שהוא מסכם את החמישה מפגשים האלה. תגידי אותו עוד כן. פעם, בבקשה, בשבילי ובשביל אני כולנו. חושבת שזה ממשלי, וסליחה אם אני לא מדייקת בדיוק במילים, זה למצוא חן ושכל טוב בין האלוהים והאדם. יש משהו שכאילו במשפט הזה, אני רגע מתעכב עליו, כי זה שם את אלוהים, אבל בסוף זה שם את האדם. זאת אומרת, כאילו מי שמסכם את המשפט הזה זה האדם, מי שבסופו של דבר צריך לשאת באחריות זה האדם, מי שבסופו של דבר נשאר עם המעשה זה האדם. ואני מרגיש שזה לגמרי. ממש משהו שנתת לנו בשיחות האלה. ואני רוצה להודות לך בשם כל מי ששמע, וכל מי שהאזין, וכל מי שכתב לי אחר כך. אמ, כמה, כמה, כמה יופי נתת, וכמה ביד רחבה נתת, ושום דבר לא החזקת, ושום דבר לא כזה. זה קסום בעיניי. אני מאוד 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 מעריך את החמש שיחות הנפלאות האלה שהיו לנו. אני רוצה להגיד תודה לך מאוד מאוד, וגם לכל האנשים שזה מעניין אותם, זה מרגש מאוד שזה מעניין אחרים. ובאמת, זה היה מסע מאוד מיוחד, שלא ידעתי למה אני נכנסת, ושימח אותי, וריגש, ובאמת זה חוויה מאוד מיוחדת. אז תודה. נשלח מכאן ברכות של שלום לכל העולם ולכל ממש. האנשים, ושנדע לחיות. אמן. אמן. מה אני אעשה עכשיו בימי שני בבוקר? איזו חמודה את, טוב, רבקה. נחזור ליוגה. תודה, יאללה, קיץ נעים. שיהיה שבוע טוב. להתראות ביי. לכולם. ביי ביי, ביי. תודה ביי לכולם, ביי. ביי.